קודם כל התנצלות, חוג 4 דקות. אני יודע שהעדה שלנו דייקנים. אין תזוזה ימינה ושמאלה. אני מבקש לעצור פשוט, תשאירו שם איתו ניסיון, ככה תכבדו אותי. אנחנו נמצאים חול המועד פסח. לא ניתנו ימים טובים לישראל, אלא כדי שיעסקו בהם בתורה. אני אומר לכם, אי אפשר לתאר את העוצמה של הציבור, ואני ההתפעלות, בעיקר מהאנשים שעמלים לפרנסתם, והם במועד בתי כנסת מלאים מפה לפה. אני אומר לכם, בכל הארץ, כל יום כמה ערים, ממש ממקום למקום. וזה המבחן של האדם העובד. כל השנה הוא מצליח לשעה, שעה וחצי, כל אחד כיד השם הטובה עליו. אבל מגיע החג, זה המבחן שלו, אבל בחג אתה לא עובד, אז למה לא לקחת כמה שעות? אז הייתי שעת כוח לרב אפרים, אפרים שככה מזכה את הרבים. אנחנו נעסוק כמה פרטים בדיני יום טוב, מה שיספיק הזמן, וגם ניגע אולי באכילת חמץ בשבת הקרובה, במוצאי שביעי של פסח, מה שיספיק הזמן. המתי השיעור? כמה שעה, הרב ב-10 באשקלון. מבחינת הוא, כן. 5 דקות לפה, לא? 7 דקות נסיעה. 5 ל-10. הוא אחר פה 5 דקות. שם זה שיעור ראשון שם? כן. אז גם שם שעד אחר. שם גם מרוקד תמיד מאחרים. סוף סוף, יש פה כמה שיתרו חייך. כידוע, הפסוק אומר, אך אשר יעשה לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם. אוכל נפש מותר ביום טוב. יום טוב וחול המועד הם שני תיקים, שהם מבחינת כמעט מת מצווה. מדוע? כל חג מגיע, עוסקים בהלכות של החג. מגיע סוכות או במסוכה, דלת מינים, פסח, מצות, חמץ, כלים. מדלגים על אותו בחול המועד. עם כמה הלכות יש אותו בחול המועד? יש ספר אהבת חסד של החפץ חיים על הראשון. סוף הספר תפתחו, יש הנהגות מהקדוש הרב הולינר. אני מזכיר את זה מאוד פעם. הנהגות מעניינות שהחפץ חיים בחר להביא אותן בספרו. הנהגה שהוא כותב כאן, דע לך, אם לא למדת הלכות שבת, יום טוב ומועד, אתה לא יכול להזיז את הידיים שלך בכלל. כי לא מן הנמנע שבכל תזוזה תעבור על איזה חילול שבת או חג. אמר לי בשיעור מישהו, אז נקשור את הידיים. אמרתי לו, גם נקשור אסור בשבת. חייב ללמוד אותי. מי שלא לומד, לא יודע מה לעשות. אני אמרתי פעם בבאר שבע, החכם הכי גדול זה שלא לומד. אחרי שבועיים מתקשר ליהודי אחד מבוגר, אומר, מחפש אותך, באת פה חד פעמי, זרקת פצצה וברחת. אני שבועיים הראש לי תפוס, מה התכוונת, שלא לימד? אמרתי לו, מי שלא לומד, הוא חושב שיודע הכל. זה שלומד, כמה שתלמד יותר, נראו לכם, הביטחון העצמי שלך בהלכה, הנה הרבנים פה יעידו, כמה שאתה לומד יותר, אתה יותר ביטחון עצמי בהלכה שלך יורד, תאמינו לי. אני היום מפחד לענות לאנשים שאלה שאני לא מונח בה, כמו כשמש, מפחד. כי הדוגמאות שאנחנו פוגשים בהלכה, אתה לפעמים, מה, לפה הגיעו הפוסקים, תכף דוגמה קטנה. זו דוגמה שאני משתמש בה, הבאתי אותה בקירו של רב חלק א'. תגידו לי אתם, כל אחד ואחד שפה, מקבל טלפון, מאיזה גיסה, מסורתית, גר בעפולה. מה שמך? יוסף. יוסף. יוסף, אתה הרב שלנו, אומרת לך. תגיד לי, אני ובעלי מתווכחים בשבוע. מה הוויכוח ביניכם? אתה כבר חושב בענייני... קורבן פסח. אני מתווכחת עם בעלי, האם מוצאי שבת להכניס את הכלים של שבת לארון קודם, ואחרי זה להוציא את הכלים של יום חול, והוא אומר הפוך. מה אתה עושה להם? אני לא מכניס, לא מוציא, פי עשה קודם. אתה טוב, אתה.
את הפוסקים האלו, שואלים אותנו פעם בישיבה איזה רב, דברים שאולו אותו שאלות בינינו אמרנו למה. הוא לא ידע לענות מסכן. חלק כמה ויכוח ביניכם, 7 שקל, קח את הכסף את שלו. לא לכם, פשוט שרגה מהיר מדייק דיוקים בראשונים, מה לעשות קודם? מה נשאר? לדוגמה קיצונית, שהמוח של בן אנוש מבין, בוא נע, תורת ההלכה זה מים עמוקים שלהם סוף. חובה, רבותיי, לימוד ההלכה ולהשקיע בדבר. והדבר החשוב ביותר, כל השנה לומדים. אבל יש אדם לפעמים יצא, אומר לו, נו, אתה כבר 10 שנים לומד, לומד. אתה לא שואל את מה שאתה לומד, איפה הברכה בלימוד שלך? שם כוח. לא מוכר לי. אה? לא מוכר. מה עם האשכנון? לא, לא, אשכנון. אין שום מוכר. זה בולט. זה עוד בעיה. תודה רבה. אתרו לכם, עצה תורה כמה שמנה. מי שרוצה להצליח ולראות ברכה בלימוד שלו, בדף היומי, בשיעור בהלכה שאתה הולך, אל תתביישו. מתחילה זה להם מצחיק. אתם רואים את החכם הזה פה. מה שמו? אשר. רבי אשר. כזה רעב יש. הייתם מה עושה? הוא קנה לך חכם. אתה רוצה להצליח? אמרתי זה בהרבה מקומות, רבים. לא רבים רבים, רבים אבל שמרו, אומרים, תשמע, תבורך שהצעת את זה. תשמעו את הבחור הישיבות הצעירים. בחור הישיבה נעלם לו העת, מבחינתו כאילו קם בבוקר בלי בגדים. לא הגזמתי. אי אפשר, נכון? שאת הבחור הישיבות. נכון או לא? בלי עת נסכם את השיעור, אתה יכול לתפקד בישיבה? אין מצב. לקחת לו את החמצה שלו. ככה פי עובד היה כותב, נעלם לו העת. היה יושב בבחור ופוקרה, קופסה. 20 עטים, בלילה ושתיים בלילה מוספים אותם בין הספרים כדי להכין אותם לבוקר. חבל על הזמן, כל כך מאבד העת. למה אתם, הציבור הבעלי בתים, הולכים לשיעורים, למה לא מסכמים? אני סיפרתי, לא יודע אם שמעתם בתקשורת או לא, לפני כמה שנים, לא עליכם, לא עליהם, לא תקופה עם הצרה, הגעתי לשיעור, הזמינו אותי לשיעור בשיקגו. יודעים איפה זה? שמה. לא, שיקום דלת בבאר שבע. הגעתי לשם לשיעור, סדרת שיעורים בלכות שבת. אני מספר את זה בכל מקום, תראו מה זה עוצמה של יהודי בעל בית רציני לחיים. הוא לא גאון. הגעתי לשיעור, ארונות הרבים, עבר שם איזה בנדיט אחד, אחרי זה בבולשת אמרו לי, זה לא רחוב שיש בו גנבים, זה רחוב שכולו גנבים. עכשיו, יש להם גנבים האלו, יש להם איזה משהו בעיה, אני משיכה לידיעות של דלתות, קודם כל נעשה לפתוח. ניגש לאוטו שלי, פתח את הידית, האוטו נפתח, נכנס, ראה תיק שמן, המחשב שלי שם, והכיבוי של המחשב שם, כיבוי שבת חלק ב', כולו היה שם קופלט. והקלטות, העבודה שיש שאני הולך עם עבודת פרך. אתם לא יודעים מה מדובר. לקח את התיק, הכל בווידאו, לא ידעתי שיש וידאו שם. קח את התיק, ואיפה הולך עם התיק? נכנס לשיעור אצלי. הגנה כל השיעור. הרבה שם עשיתי שיעור תורה. אני זה היה אדם מתיק שלי. שיעור גמר הכל, יצא. ממתי עם הרב שם מדברים. בווידאו רואים, הוא יוצא בתיק, הלך לאיזה בנדיט אחד, מכר לו את זה, פרמטו את הכל. אני בא הביתה, מגיע אחרי שעה רבע, שעה וחצי הביתה, פותח את הפגש, אני אומר, מה זה חלום מקיץ? אין תיק. אתם יודעים איזה צער הזה? שלא תדעו מצרות. שלא תדעו מצרות. מה אני אעשה? מה אני אעשה? חתכו לי את החיים שלי. אתם יודעים מה זה? מי שיבין את העומק מה מדובר פה, זה עבודה של שנים, ימים ולילות. אומר לכם, ימים ולילות. על המזל שאני ברדיו, אז הצלחתי קצת לעשות רעש, התחילו, אולי הם יעזרו. אמצע הלילה אמרתי לי, אשתי, אני רוצה להזמין אמבולנס לתת להדסה, לפני שאני מקבל לחתום לב. לא צוחק. התחיל לחצים בלב בחזה, הרגשתי עוד מעט הולך מן העולם פה, חלילה וחס. שלא תדעו מצער. קיצור, כשאתי למישהו זה באמצע הלילה, הערתי אותו, אמר לי, מה? העיר את עמי, מה אם הוא אמר, אם הוא מתקשר אליי, השם מברך אותו? אבחותה, אני עובר את כל המדינה מחר, אל תדאג, רק הצחוק שהוא עשה, והבדיחות שהוא עשה, התחלתי לצחוק. ובבוקר התחיל הבלגן, הביאו את המחשב. המחשב חזר, רב רוני הכהן, נכנס לתמונה, בקיצור. אבל פרמטו את הכל, הכל נמחק,
בימים האלו, זה לקח כמה ימים, מגישים בדלת. תיק חדש עם מחשב, פלוני מתעשייה אווירית, שלח לך אותו מתנה. נחמה פורטה. קצת נחמה, אמת? אני הייתי מוכן לשלם מחשב חדש, רק שחזרו את החומש, יקחו את המחשב גם. בסדר. מראים לי טלפון, מראים לי תשמע טוב, תנוח דעתך. כל השיעורים בלכות שבת שאתה מוסר, כמו שבת חלק בראשון לציון במשך כמה שנים, הכל מסוכם אצלי בקלסרים, נשחזר את הספר מהכתבים שלי. וכך עשינו. אתם תופסים מדובר? חלק נכבד מהספר בזכותו. הוא המחבר. סבא מצווה בבני ברק, לפני פסח, הגעתי מאוחר אומנם, וציפרתי את הסיפור באולם, אנשים שם בחרו. אתם רואים, זה אבי הבן. זה אדם שקם בבוקר, הולך לעבודה עד חמש, חוזר, שותה מרק, והולך ללמוד כמה שעות. מסכם, חוזר על הסיכום בשבת, חוזר, חוזר, דבר איתו בהלכה, היום נראה אותך. אני לא צוחק איתך. הייתי בבת ים. שיעור, הוזמנתי חד פעמי, כמו פה. אני יושב בשיעור, יושב יהודי ככה, מולי, אחד מישהו. לא, נראה פועל, עובד. אני מתחיל לדבר, אני מתחיל, הוא ממשיך. אתה מכיר אלו שיודעים פסוקים? הם רוצים לחברו, עליו ושלום. כאן זה הדרך. לכן זה הדרך. אמרתי, אולי שאמרת השיעור הזה, לך תדע. בסדר, נגמר השיעור, הלכתי. אחרי חודשיים עוד פעם, באתי איזה שיעור של בגלל טריפולטיים, הרב פדלון הזמין אותי. הגעתי, עוד פעם לראות אותו מולי. אמרתי, הפעם אני אבדוק אם הוא באמת שמע שיעור, או שהוא תלמיד חכם אמיתי. התחמתי, הייתי שומע אותו מלמד. רבי ירוחם, רבי מוזי, רבי. אמרתי, אני חותך נושא, אני עובר לחושי משפט, בוא נראה, נשחק בנושאים, נראה מי הוא. רבותיי, לא יאומן, מה שאתה מדבר יודע. זה בכלל מכבודו, אחרי השיעור זה דבר חבר בעיניים, אמרתי, רח. אני כן אותה. אחרי השיעור בא אליו, אחילה, אתה, מה מעשיך? אני חרד במפעל ברגים בחולו. כיבשו אותו. אמרתי לו, אתה לא תמיד חכם בתחמוסת? אני, לא, תדבר, נו, אתה, אני בשתי שיעורים כותבה אותך, היית פה לפני חודשיים, אמרתי לי, כן. אתה שולט כל דבר, אני לא מרגיש בחוסר ביטחון ממך. אני אגיד לך את האמת, אבל אני כל שיעור שמגיע, אני מסכם, חוזר על הדברים, היום כמעט ואני לא מביא חידושים בשיעורים ככה כלליים. היינו אופיית מצות, אופיית מצות, עשה לי צמרמורת, ערב פסח אחרי חצות, עם הגאון רבי בנימין גמליאלי, מכירים? הורם בישיבת אור החיים של הרב אלבז, מספר לי, הוא חתן של רבי עמרם אזולאי על אבא שלו. אחד השקדנים הגדולים שהיו, ירושלים, חתן של רבי עמרם זה רבי יעקב יוסף על אבא שלו. היה חותן עם הרב רבי עובדיה, מכירים? הוא מספר לי, הייתי בחור, הוא מספר על גיסו, הרב אזולאי מאור עקיבא, אני חכם מופלג בקשר איתו. אומר, היה אברך או בחור, ישיבת אור תורה, בא לשיעור בתל אביב, אביו היה מוסר שיעור. היה באמצע שהוא נכנס אחד, מטאטא רחובות. מטאטא רחובות. עם המגדל העבודה של העירייה, עושה הפסקה, נכנס ויושב שומע את השיעור. יום אחד, זה רק שאלה, מסכת חולין. מסכת חולין זה לא סיפורים. אומר, ככה הוא מספר לי. אז הוא בטור בחוץ, אתה יודע, צעירים קצת תוססים, אתה יודע, זה טבע הדברים, מרגישים קצת לפעמים, מה זה? אמר לו, מה? אמר לו, זה חכם. מחורה, אתה אומר, בוא נבדוק אותו, נכנס, עכשיו תמיד שהיה קושייה בשיעור, זה היה זורק, כמו להם, כן, זה מהרם שיפשה, זה מהרם, זה מהרם, זה אמר, שם, מהרם. אמרו, זה לא ייתכן, זה בלם. מספר, נתנו לו לקרוא קטע, והוא קורא שם רש"י ארוך, מה אמר, בוא נבדוק אותו. התחיל לקרוא, דילג לו שורה וחצי ברש"י. וזהו, בסדר. לא מסתדר פה הסוגיה. לא מסתדר הרשע והסבע, תחזור עוד פעם. הוא אומר, אני אומר לך, דילגנו לו שורה וחצי. פעמיים ושלוש. הוא אומר, לא ייתכן. יש פה קושי בסוגיה, סוגיה קשה. בסוף קרא, לא! עכשיו הבנתי מה עשית. אומר לו רבי עמרם אזולאי, תקשיב טוב, אתה רואה אותו את הרחובות הזה? אם ניתנו לי, אני שם עליו אחר גלימה של ראשון לציון, והוא בשלץ היום. אחריותי הוא ראשון לציון.
יש לנו הספרדים בעיקר ענבה פסולה, מה אני מחיי? אתם יודעים איזה עוצמות יש לבעלי בתים. עוד יום אחד אני מציא ספר, אמרתי, שלא יצא משהו שתביא בראשית. איך יקרה הספר? סיפורים על גדולי בעלי בתים. מכיר ספר כזה? הייתי באיזה מקום כאן בגלל להתרוצה פחות חלק א' בינתיים. אתה יודע, יש כבוד, אתם גדולי ישראל, בסדר? הרב ישי פרקש, מכירים? מאשדוד, יש לו קהילה גדולה בבת ים, למען שמו בהרה. יש לו גם אתר אינטרנט. כל כמה חודשים אני מתארח. הגעתי לשיעור אצלו, זה תועד בווידאו. אמצע השיעור, נכנס בחור שכזה נחמד. אופיר. אבל לא היה לו קוצים בגובה של ידידנו. נכנס באמצע השיעור, קוצים. עם ג'לי כזה, ישר, פלס, חבל על הזמן. דורבן. רז עם ג'קט שחור. ככה היה רבותיה, זה לא יאומן. לפני פסח הייתי שם אצל עוד פעם, סיפור לפני שנתיים, וחצי, שלוש. סיפרתי להם את הסיפור, הם היו בהלם. תראו איפה זה היה, חלק תפסו, כן, כן, פה זה... נכנס לשיעור באמצע, כולם מתלחשים. תראה, מה זה אוליגר? גם אני אדבר איתו. הרב פרקש, פרקש אומר לי, מחילה, חוטה. עשה הפסקה שתי דקות. באמצע הלכות. נשאיר לו איזה שיר. למי אתה שיר שיר? התחילו לשיר לו שיר, אמרתי לו, מחילה, מה זה פה? אם מיליונר גם בזה, אז גם אני רוצה. מה, אתם נופלים עליו, אני אשב בשקט? גם אני מוציא ספרים. אמר לי, לא, לא, תראה מה מדובר. זה הבחור שהיא כזה בחור, לא דתי, מתחזק. אבל הוא החליט שלשיעור תורה הוא הולך באש ובמים. יעלו שם, ירדו תאומות, יהיו טילים לבת ים, הוא יבוא לשיעור. ועל המזל שלו, סגר תאריך לחופתו בלילה שיש שיעור. ועל המזל אני הייתי אותו מורח, אמר לה קלה, תשמעי, גם אם רואים, מצלמות רחף, מגנטים, כל השטויות שיש היום, תחתים פעם אחת, אחת פלוס. אמר לה, תשמעי, אני אשאיר אותך עם הצלמים, אני קופץ ל-40, רבותה, אני לא מספר לכם סתם, 40 דקות שיעור עם הלימונדה בחוץ, לימוזינה, ואני חוזר לחופה. אתם מאמינים לסיפור הזה? מתועד בווידאו. אמרתי להם, כשהייתי בחור ישיבה, החזקו אותנו בהצמדה, יש מצמיד אחד בפונוביץ' בבני ברק, קוראים לו רב חיים ברמן. שקדן, משהו מכונה של לימוד. שהוא הלך לחופה שלו, שם פתק על הסטנדר, תכף אשוב. כשראיתי את זה, הסיפור כבר התקפט לי בכיס. אמרתי, לא, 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 עזוב. שזה בחור בת ים, עקב אותו מזמן. לא אמר תכף אשוב. הוא בחופה אמר, אני הולך לשיעור. מה אתם אומרים על העוצמה? דברו משהו. מה זה, בית אבות פה? דברו. אתם רואים איזה עוצמה של בעלי בתים? כמה צריך לנצל אותה? רק מה? צריך לעבוד. מי שחושב ללכת לבבא פה מסביבכם ולשים כסף ופדיון, זה לא יוצא לו שום דבר. חבל הכסף שלו. אתם בדרום, בעבונות פה, משריצים בבות. אצל רבי עובדיה, לא היה הרבה אנשים באים. היה עושה שיעור כל יום, לא היה מפוצץ כמו אצלהם, למה? כי הוא היה מכה. שתלמד, שתלמד, מה עם שיעור, למה אתה לא בא, למה אתה לא הולך? קומות אחרים לא שדורשים כלום, אתה נותן פדיון, הכל מסודר. שנתקדם, חייב לעבוד. תראו לכם את זה. אי אפשר להתקדם, ללחוץ שבת. איך אתה בכלל ניגש לשולחן בכלל? אני לא צוחק. איך אתה אוכל את הדגים? אתה אוכל ויצורים בכלל. אתה יודע בכלל מה מותר מעשור? אמרו רבותינו גדול, הנהנה מיגיע כפיו. נו, יותר מלשמיים. מה פשט? שמעתי בשם הראש, לא ראיתי את הראש בפנים, האמת אני אומר. תראו איזה פשט אדיר הוא אומר. עוד התחלנו הלכה בכלל. גדול הנהנה מיגיע כפיו. מה זה הנהנה מיגיע כפיו? בפשט עובד, נכון? עוד עד שמות שמות איזה פשט. כמה זה אמיתי לרקוד. אדם שעמל ובא לשיעורי תורה, נכון? הוא עבד קשה, אומר, זה ללכות מוקצה. אומר, זה מוקצה. זה חתיכת פרויקט. זה עבודה של חודשים, ואתה מסתבר כשמתו לאיסור. חסרון כיס, מחמת גופו, קצה מחמת מצווה, לצורך גופו מקומו, שלא יגנב, שלא יישאבר. כל פרט ופרט מסתעף, מסתעף, עד שיוצא לך קרניים.
תגיד לי אתה, אחרי שנקראת והזרת וחזרת וכתבת, אתה מתחיל לשאול במוצא, נכון? לפחות יודע מה לשאול. מה קורה שאתה בא ניגש לבית ופתאום אתה רואה במגירה מולך? $10,000 עם איזה סירות אתה צריך אותו ממך ערבית. אתה מתחיל לחשבן, נכון? והגעת לפתאום, אתה נהנה או לא נהנה? לא רק נהנה. אתה מתחיל לדעת כמה דברים חשבת אסור, הם מותרים באמת. אז אתה נהנה להגיע כפיך. מה זה יותר מראי שמיים? זה שלא לומד ויש לו יראת שמיים, אז הוא לא יודע, כל דבר אסור, אסור, אני מחמיר למה? כי הוא יראה שמיים, הוא לא יודע, אז כל דבר הוא לא נהנה אף פעם, למה לא נהנה? אולי אסור, אולי אסור, אולי אסור, כל דבר אסור לא נהנה מהחיים אף פעם. השני, וואלה, אוכל הכל, מה זה? שתלמד, תראה כמה מותר. ואתה אומר, מגיע כפיו, יותר מראי שמיים. זה נלמד משהו, מה לא אומר, את כל הזמן לא דיברו את חג. אוכל נפש. כל אחד יודע מה שנכנס לפה אוכל נפש. מותר ביום טוב. עד כדי כך, יש לשון, נראה לי מלאכת צבי, חמובד המביא אותו. על שום סיגרת ביום טוב. תראו את הקצנה בנושא של אוכל נפש. מביא לשון, מי שרגיל לעשן, מצווה שיעשן ביום טוב. תפסתם את המלחמה הקיצונית. לא שאני מקל לך, יש מצווה, שמחת יום טוב, תהנה. מי שרואה את זה אומר, אם ככה יום טוב, מצוין, תבשלו, תאכלו הכל. אבל, מוריי ורבותיי, צריך לדעת, לא כל אוכל נפש אנחנו עושים אותו ביום טוב. יש לנו שולחן ערוך בתו צדיקי סעיף א', לא נקרא אותו עכשיו, דיוקי לשון. מי שקורא אותו בהתחלה, לא יצא לו ככה. אבל המעבר מרדכי ועוד, לומדים בדעת מרן. שולחן ערוך כותב אוכל נפש מותר ביום טוב. מה זה אוכל נפש? יש לך אש, יש לך כאן? תשים על האש מה שאתה רוצה. אישה תבשל, קוקלה, קעבורה, מה שהיא רוצה. הכל בסדר. אבל הרמ"א כותב שלא כל אוכל נפש אפשר לעשות. יש שני סוגי אוכל נפש. יש אוכל נפש שאם אני אעשה אותו לפני החג, יפוק טעם, זה נקרא מפיק טעם. אתן דוגמה, אורז. אורז. תגיד לי אתה, ידידנו, אורז אם תכין אותו לפני החג לארוחת בבוקר, איך הוא ייראה? הוא מדבר, אז צחוק ילדים, נכון או לא? אם אתה רוצה, תסכין אותו טרי, זה נקרא מפיק טעם. יש אוכל לא מפיק טעם, דוגמה, מטבוחה. סלק. משיר. נכון או לא? מה קורה עם התבשיל האור? פאדי, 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 נכון. אם פה לא יודעים, האור למה אני אעשה לו שבוע הבא? אתה קורא עם התבשיל הזה. פאדי, פאדי. פאדי, מי אמר את זה? למה רק הוא יודע את זה? זה הרבה מזהר שוכללים. לא, אני לא צוחק איתך, אני אגיד לך מה קרה פה. יש לי שיעור ברדיו, הגיע לאחד תוניסאי אחד, אומר לי, מה עושים עם זה גם בליל פסח? אמרתי לו, מה? פאדי? אמרתי, איך יכול להיות? בעוונות אשתי תוניסאית. סליחה. ובחיים לא שמעתי את השם הזה. חזרתי הביתה, אמרתי לאשתי, את ישראלית, אני לא אסיף, אתם נראיתם לי מהרדיו. לא, הוא תוניסאי. גם ג'באי חשבתי לא יודע מה זה בכלל. אמרתי לה, מה זה פאדי? אמרתי, מה זה פאדי? קשר לאמא שלה, אומרת לה, מה זה פאדי? אמרתי, אתם ישראלים, אתם גמרנו, אני לא מאמין לכם יותר. באתי לשיעור ברמלה, יש שם הרבה תוניסאים, אתם יודעים מה זה פאדי? בקושי אחד הרים יד. אז אני רואה שבאמת כנראה זה משהו צעד. בקיצור, איך? מה שמעניין, שנדבר על אוכל, כולם ערניים. מה אמרת? ברוך אתה, אני אמרתי. יש לך תמשיך שהוא לא מפיק טעם, מטבוחה, סלק, חמין, חמין, משביח יותר. כותב מרן רבי עובדיה, שימו לב, בדעת השולחן ערוך בתו צדיק, לכתחילה יש לעשותו לפני יום טוב. לפני החג תעשה אותו, שביעי של פסח עכשיו. הגברת אומרת לך, בוא ניתן דוגמה מעשית מעניינת. ערב החג, שעה לפני הדלקת נרות, אופיר, נשוי? אשתו אומרת לו, אופיר, מה אתה רוצה לאכול בליל החג? אמרתי, אני כל השבוע חג הזה אכלתי, תעשי משהו קל.
תעשי שניצל. שניצל. חזר מהבית כנסת, הוא עושה קידוש, אשתו מעמידה מחבת על האש, מתגלת לו שניצל. חבר אחד, בסדר או לא בסדר? זה לא בסדר. למה לא בסדר? הרי השניצל הזה, אם הייתה מתגלת לך אותו לפני שעה, לפני הדלקת נרות, הוא לא היה מפיק טעם. מה, יש הבדל בשניצל שעבר על השעה, שעה וחצי, לכל תרים המחבת? יש מי שמבקש, אז מי יותר אוכל תרם, אתם נראים שם? יש הבדל עצום. זה משהו, אבל זה הרבה מראש. יש הבדל עצום. לא חם, בטריות. חם, אני יכול לחמם אותו חם מכם. לא, אני מדבר שהוא יהיה חם, אני אחמם אותו על הפלטה. כבודו מדבר, להוציא אותו מהמחבת, יש הבדל עצום. כל הסיום שלו... כבודו מבין באוכל, אני פוגש אנשים כאלו שהם שפים כנראה, אבל אנחנו החרדים רגילים לכל שניצל באירועים, עבר עליו ארבע חתונות, שתי אירוסים ועוד שלוש אזכרות, לא תראה שניצל בפח לעולם. אבל אז תראה לי, הייתי פה בחתונה סמוך אליכם שתי קילומטר, איזה אירוע. זה לא יקיר. הנה, הפרצוף הזה זכור לי, משם הסתפקתי, נכון? איזה דג הבאת לנו, לא אשכח אותו, אשתי זה לכבוד שבת, הייתי לוקח. נכון או לא? הפרצוף היה מוכר לי, אמרתי, זה אירוע פה מהאזור. מה שנכנס דרך האוכל, לא שומעים. אתה רב, אני אגיד לך, היום כולם מפונקים בדור של היום. לא כולם, עזוב אותך. כולם מפונקים. דבר, הנה חילם, אם אצלך מפיק טעם, יהיה מותר לך לתקן אותו במותו. וכאן אני שואל שאלה רבותיי, אני רוצה תשובה מכם. שומע אתה? אני רוצה תשובה ממך עכשיו. אל תראו לי פה כמו זה לאן מסי משקפי שמש על הקרח. עכשיו תענה תשובה עכשיו. תגיד לי אתה. תגיד לי, איך הוא? מוטי. משה, מגנט. מגנט. תמחיל לה כבוד הרבה לפי הבן אדם? כן. מה הוא כזה עכשיו אחרי לבית? לא, אני... להראות אותו שתך בחג? להראות אותו ששניצל אפשר לראות אותו שעתיים לפני כן. להכין אותו שעתיים? כן. אתה מרגיש שיום? אני לא קיבלתי את זה. אתה אבל הרב אומר שזה לפי הבן אדם. כן, בטח. כן. בלי זה, על זה עוד. עכשיו שאלה, אני חושב שגם אתה תזכיר איתי. אני מקווה. תגידו לי אתה, ידידנו, עוד אחד. תגיד לי, אתה שותה קוסטה בשבת? כן. אתה נהנה מהקוסטה? בטח. הנה, בבקשה. יש הבדל, לקוסטה אני מדבר, עזוב עכשיו, תחלו להתווכח שיש לי דברים נוספים. בין מים שהרתחת אותם היום, או לבין מים שהרתחת מאתמול ובמחם? לא. אין הבדל. ואם זה יגיד שיש הבדל, אני אגיד לו את נקה את האבנית. אחרי זה דבר איתי. אין הבדל. אם ככה, האם הייתם איזה פוסק או איזה עלון שכתב אסור לבשל מים ביותו? אבל לפי המהלך הזה, צריך לבשל את המים לפני יום טוב, שהרי זה לא מפיק טעם. קושיה או לא קושיה? מה אתכם? זוג מי? דבר, מוישה. אין שום בעיה, זה טוב מים. אז אם ככה, לכאורה. מי יתן לך להבטיח? מה אם יש להם דין אחר? למה דין אחר? רגע, אתה יודע, כמו פוסק. למה דין אחר? כן, אנחנו יודעים שמים... תגיד לי, טעם, אל תדבר איתי כמו איזה אחד, כך החלטתי. תגיד סיבה. אז אני לא אומר, אתם יודעים שבא לך, אתם מומן בירושלים. נו. אז זה אותו דבר, ככה, פה, ברגע שאתה מחמם אותו, זה בישול שלו. לא, אז למה מותר לבשל? אין לך קמינה אם בישלת אותו, חימם אותו. לא, אבל איך חביבי, הקדמנו לפני, כמו דם היית פה. לך תחילה, הרב עובדיה כותב, אישה שרוצה לעשות עוגה בחג, שתעשה אותה לפני החג, כי העוגה לא מפיק טעם. תעשה אותו, נכון כבודו? מה שזה בין עוגה תראה עם התנור, זה מדי לא, נכון? תעשה אותו, ונגמר הסיפור, אומר, תעשה את העוגה לפני החג. ואם לא עשתה, תעשה אותה בשינוי, נכון שתעשה בשינוי. למה שינוי? אומר האליה רבה, אתה לא מדבר מסתמך, זה דבר שישאר בטעמו, במראהו, גם הצבע הזה משנה בשבילי. אבל שישאר באותו יופי, באותו טעם. זה דבר שבו מקרה, נגיד, יהיה מפיק טעם, לא יפיק טעם. תפה, מלוקת גדולה, תראה כי במועד, שאלה יפה שם. אבל אני שואל עכשיו מים, לצורך קוסטה. שאלה או שאלה? בא הגאון הגדול הרב רויה בך, אה, מחילה, אתה צריך להגיד משהו. אני? כן. כן. אתם דיברתם על כוס תה בשבת. כן. אם אתה עושה את זה מחם של השבת, זה לא טעים. זה לא מחם על מהמעלות. אתה מדבר בין קומקום למחם. אתה מדבר על מהמעלות, רגע, סליחה. אתה מדבר על מהמעלות, על התחה. על כוס תה, אתה לא שותה מהמעלות. אם אתה עושה מחם עם פינג'אן, אתה שותה לגמרי. אבל נחילה,
אבל לכוס תה, כל מקרה אתה לא שותה. לצורך קפה שכנעת אותי. קפה, כן. קפה, נדבר. קפה, כן, הנה. נדבר על קפה. אני ידעתי שאתה פיל אותי בקפה, אמרתי תה. עכשיו אני לא מבין את המשחקים שלכם. אני אחרי כמה שנים להתאמן כדי לבוא לבוא. מכיר את זה לקפה. הרי מי שיפול בידיים שלכם לא יוצא מלו כזית. אני יודע שאתה לא פרק. אני רואה את העיניים פה שאני בתחת מבחן איפה לתקוף אותו. למדתי שפת גוף. וצ'יק מה דווקא היה טוב. מה אומר? נו, יש תימוץ? אין תוכו כמובן. רבותיי, תשמעו את הפוסק הגדול. זכותו תגן עלינו. הגאון הגדול, רבי שלמה זלמן אוירבך, אומר... רגע, יש לי כאן גדולה. מה זו? כל שבת הזה שופך מהמחם גם. אין סולית, אני שואל את האמת. בואו חשב בלי הגעה בשפע המסמים. אומר, הרי אם אני חייב אותך להרתיח את המים לפני יום תור, צריך לשים אותם על האש או בחשמל. זה עולה כסף? עולה כסף או לא? הוצאה כספית שווה למפיק טעם. אמר לי איזה קמצן, תאמין לי זה אמיתי, שאני מוציא כסף לטעם באופן. איך? הנה, התחיל להגזמנות, הוא אומר, היה תימני. כל פעם נכניס לג'רביים איזה אחד, אתה תראה בדיוק מי מצא. מה אתם אומרים על זה? אבל מאיפה זה בא לו? יא חביבי, מה זה קשור לפיק? מה הסברה? אני אגיד לכם מה הסברה. זה קשור מאוד, מה זה לא קשור? למה קשור? אדם שהוא אבו כמונה, לא פוצץ את הסוויץ', לא משחרר את הרמברקס, ורוצה לנסוע. איך תיסע? למה עשית את זה כמפיק טעם? מפיק טעם, הכוונה, האדם שיוצא ממנו חצי אגורה, כבר אין לו טעם לחיים. זה אמרתי לך, חביב. זה אמרתי לך, אתה יודע, פשט ברבויר בך. למה אני אומר לך מפיק טעם, לא מפיק טעם, תבשל לפיור, מה פשט? אם זה מפיק טעם, אז זו סיבה מוצדקת שתבשל אותו אחר. אמת או לא אמת? אומר לך, חכם, הוצאה כספית, זה סיבה מוצדקת. מה שלך? אם בדבר שיש לו מתירים. רבי חיים פה, לפי העיניים שלנו, יש לו משיעה חזקה. הוא שואל, לא, לא, לא צוחק. שימו לב מה קשה לו. למה אתם לא שאלתם, אני לא יודע. שכנעתי אתכם, אבל זה לא צודק, למה לא צודק? מה עם החשמל? גם טוב לא אותר... למה לכסף? מה אתה רוצה? בשבת הוא שיטה עוד הלוג, מהכל לשבת. אם בן אדם עובד בחברת חשמל, אין לו הוצאה כספית. אין, מה אתה אומרת? אבל הכסף חוזר. אם בן אדם עובד בחברת חחשמל ואין לו שום הוצאה כספית. אני אשאל אחרת. אבל אם זה שבת, אין לו יושב הוצאות שלו. שבת עם השם? לא, בשבת הוא מוציא גז, הוא עובד אותו. כי עוד הוא מוטה למשל. גז, דה. אני מכיר את המאמינים האלו שמגיע לאוכל למאמינים, שמגיע לצדקה ולקרוא מזוזה, הוא לא מאמין בכלום. כבוד הרב, תביא עד שנייה אם אפשר. מכיר את הסיפורים האלה. בריצוף הוא מביא את המודע החדש, שמגיע למזוזה הוא מתעלם בסופר. והוא מאמין, הוא אומר. אני רואה את המיליונר הזה במסוכות. לא מוכן את ארבעת המילים, יש לו בית כנסת. אז טוב, אני מסתובב, אני אצפה את סיפורים. בתור המלך יושבת. אצל העובד שעות נוספות. תגיד לי תפילין, כמה קנית את התפילין שלך? אני? ארבע מתי. הנה, יש אחד בא, תביא תפילין בבקשה כבוד הרב, תביא כשר. אנחנו לא בריסה. תביא באלף, 1,200, חנוק. שמרחם, מה קראו של המגנטים, אמר לו, תגידי, נוסיף לך, לא יודע, כל מיני שטויות, תוסיף. מגיע לתפילין, יצא, זה יצא רב. ארמון הוא בנה, ארמון, איזה מקלחת, איזה בריכה, מה אני אגיד לך, אתה בלי עין רע, אתה לא יכול להפסיק להסתכל. מגיע לחנוכת בית? לא, לא, יש בשוק אצל מר יהודה, מוכר 70 שקל מזוזה. זה אותו דבר, הוא אומר לך, והריצוף לא אותו דבר. זה, תשמע, הוצאות שבת חוזרים, נכון? כותב בספר חודשי. מה, מובטח לך שיחזור? תשמעו רבותיי. לשון קודשי. לפי מידת ביטחונו של האדם ושאר עניינים. שמעת? לפי, אני חוזר, לפי מידת ביטחונו של האדם בשאר עניינים. מה הכוונה?
מגיע שבת קודש, הקמצן הזה, כמו שאמר בו כמונה, יבשה לעוד אומרים בערבית, לא מוציא כלום, הורג את אשתו, נכנס למקלחת, שעה צועק לה, וחביא את הדוד. הורג אותה. מי פתח את המקרר? למה הוא בחדר דלוק? מתעלל בהם, יש לו מספיק כסף. מגיע למשישי, עושה קניות לשבת, אבל הוא קמצן. אז מה הוא עושה פסיכולוגית? הוצאות שבת חוזרים. אותו עצמה עגלה בסופר, כל גלידה ממלא, שוקול, מה קנית לה? הוצאות שבת חוזרים. אומר הרב שם שלחכות. כפי מידת ביטחונו בשאר עניינים. האם בכל המצוות אתה מותח באשר? האם ארבעת עמים אתה הולך קונה אתרוג ב-20 שקל? לא יכול להגיד שאתרוג 20 שקל או שם, לא תבין אותי לא נכון. האם אתה מחפש לדקה ה-90? או שראית אתרוג במודע ואמרת, קשה לי, אני אקנה את היותר פחות. זה פה מתחיל הביטחון של האדם. הבאת לך תשובה בשביל זה? לא לך, מה ששאלת. איפה היינו? או, השאלה היא כזאת. אני, מותחר, אני נחתי פלטה. לא לך, לא משה. מה מותחר? שאלה אחרת, על הסיגריה. נראה שכנזי, אמרתי מותחר. על הסיגריה שאמרת בקודם אוכל נפש. חכה, זה לא אלף שאלה. איך בצום מתירים אותה? איך? איך בצום מתירים לעשן? זה אוכל נפש. מותר פה, נפש מותר בצום, נפש מותר. זה אוכל נפש. זה אוכל נפש. זה לא אוכל, זה אוכל נפש. שיותר. יש אוכל ויש אוכל נפש. זה אוכל של הנפש, לא של הגוף. זה כמובן, יש פה סכנה וכל, אין ספק, אני לא חלילה... אבל יש פה דבר שהוא חיוני. אבל נחזור רגע לעניין. יש לי פה פלטה, רבותיי, מקום לארבעה עשירים. ארבעה עשירים. יום טוב, שמנו שני עשירים. נשאר מקום ריק, האם נותר לי לבשל יום טוב מים? כי פה אין הוצאה כספית. כל מקרה הפלטה נמצאת על החשמל. קושיה או לא קושיה? קושיה או לא קושיה? למה פוסקים לא יתנו את זה? תלוי כבר אתה מבזבז חשמל או לא. אם לפי מה שתראה צרה רואה בר לפני 3 דקות, כיוון שיש הוצאה כספית, אני לא יכול לחייב אותך להרתיח לפני החג. למה? למה? נו, כי זה הוצאה כספית. יש אחד שיש לו פלטה על החשמל בכל מצב. אז הוא כל מקרה הולך להוציא כסף מיוחד בשביל המים. האם אני אסור עליו להבטיח מים ביום טוב? קושיה לא קושיה. הוא אומר, עובדתי, ככה הוא אומר, אין סיבובד בדיקי. אשתי רוצה משהו לפני החג, תן לי בחג לא, אני לא באתי לעבוד פה. צודקת. לא משנה, למה, כל אחד יקופו. למה, לפי כתב אמרנו כל אחד יקופו. רבותיי, שנים עלי את הקושייה הזאת, כי למנחת שלמה שהוא כתב, הוא לא התייחס לזה, אמר את התירוץ שלו, זה וגם את הסיפור. יום אחד, ברוך השם, מצאתי... אני מפיק טענה, זה רבנן, כן. אז מה? זה רבנן, אמרו לי, לא? אין פה הוצאה כספית. אין פה הוצאה כספית, כבודו. כן. אמת או לא? אז אם לא הוצאה כספית, אז מה, למה שתתי להטיח מים ביום טוב? נכון, שאלה או שאלה? כתבנו. אבי אשר, שאלה או שאלה? מצאתי הערה של תלמידו המובהק, הרב נויבר, הרב השלום, בעל ספר שמירת שבת כהלכתה. שאל אותו את זה. מה השיב לו? תראו איזה עוצמה. אמר לו, מים הם מחוץ לפרשה. חוץ לפרשה. מה קרה? במים אני לא בא לדון בפי קטעו, זה לא מעניין אותי, למה? מים. השימוש בהם הוא תדיר ברמה כזאת דירה שלא יגבילו אותך. הגברת עכשיו באה לשטוף את הציר של הדגים. מה היא עושה? נדבק לה הדגים. פותר את המחם, שופך את מים חיים, נכון או לא? הילד הקטן התלכלך, מוציא מים. רוצים לזה בשם, מוציא מים מהמחם. אומר הרב, מים הם לא בכלל גזרה של מפיק טעם או לא מפיק טעם. כי השימוש בהם הוא בתדירות. איפה דוגמה מצאינו לזה? אסור לחפש בחול המועד. אמת או לא אמת? חול המועד אסור בקיבוץ. סימן שאני במרן, תקוף למד דלת. עוסק רק בקיבוץ. מה עושים עם תינוקות? או שמשלח רפואה של מרקוב חולי המועצל, זקנים צעודיים. כל שעה יכולים להחליט למסכן את הבגד שלו. שאתה מרק וישפח לו על הבגד. התינוק הזה פולט. חוץ מכבוד המקום, חוץ מכבודכם, עשה.
חתן. אחד כזה, הלכה משולחן ארוך, אפשר לחפש אותה בגדים בכל המועד, גם בכמות יותר ממה שצריך. מדוע? כיוון שהדחיפות והצורך בבגדים הוא כזה, רבותינו לא גזרו בו איסור קיבוץ. קיבוץ בכל המועד זה גזירה של חכמים. מה הגזירה? כמו תספורת. שלא ייכנס לרגל כשהוא מלווה. ראיתם ערב פסח איזה עבודה אלינו בבית? ערימות של כביסות. שאלת הגברת, מה תעשי? מה תעשי? יש לי זמן לחפש ערב חג ואני נורמלית. אני מבשל לחג, זה הכי דחוף. כל המועד אני כל מקרה, אין לי מה לעשות, אני אחפש, נכון? ואז נכנס לרגל כשהוא נקרא מנוול. בגדים נוכלכים. אמרתי לו, אמרו דיר בלק. מי שיעשה את זה, לא יכול לחפש כל החג. אותו דבר תספורת בגילוח. למה עשו את גילה בכל המועד? אדם יגיד ערב פסח, אני עמוס, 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 חול המועד אני לא עובד, יש לי זמן. ואז ייכנס לחג ראשון, יהושע פרוע. זה לא מתאים. אדם צריך להיות ברגל, שמח. מה עם חג שני אבל? מה עם חג שני לבוא כזה? הלכה למעשה. זה הפוך על הפוך. עד כדי כך, הפוך על הפוך. יום שישי הזה כבר כולם נראים כמו מנוולים. בזמננו, בזמננו זה מודה. הזיפים האלו, תראה את הצעירים הולכים כמו חבלים, זיפים כולם, זה מודה היום. זה השתבח שם בעולם, לפעמים זורק איזה מודה מתנה לנו, לך, יחסרו ביסור טעם. הייתי באיזה מקום, באיזה חתונה, באתי, נגיד מזל טוב, בקנות. הייתי בעולות ערבים, חיפשתי אחד עם כיפה, נגיד לו, דבר לו כמה מילים, לא נעים. לא רואה, אפילו לא רואה מי שמתקרב לגבול העולם, בלי עין הרע, נראה כמו רבן גמליאל. זקן כזה ארוך. באתי לה, מה זה טוב, שלום עליכם, שלום עליכם. בסוף אני מגלה איזה וחד סטודנט בלי כיפה בכלל, לא יודע מה אני רוצה ממנו. זקן כזה ארוך. יש מודה של זקן, זה לא מלבעה של ניבול. הלאה, עכשיו ניגע בעוד נקודה. אז בסיכום, מים הם לא בכלל הגזירה, אבל מי שנדע, אוכל נפש לכתחילה, להתחיל לפני החג מה שאפשר. ואם לא, נכון לעשות בשינוי. למה אומר האליה רבה? כדי שלא יתעסקו כל היום בבישולים, וימנעו מהסתכלות, התבוננות של שמחת יום טוב, ניסי הקדוש ברוך הוא, לכן צריך להיות דווקא בדבר הזה. השנה בעזרת השם יחול, מרדכי, שביעי של פסח באיזה יום? שישי. שישי. יש אדם רוצה לפתוח את המחסן בשבת, להוציא מהמחסן וויסקי. אני לא אמרתי לו לזרוק את הוויסקי לערב פסח. חבץ גמור הוא לא משאיר, אבל לפעמים יש הוצאה כספית. כמה עולה וויסקי היום? כמה? יש בערב משפחות. שמעתם? יש וויסקי היום מגיע ל-1,500. וגם 5,000, מה? חצי מיליון. עונה, מתחיל הפנטזיות, כמו אנשים לך. תלוי מה אתה שותה, מה? אתה עובד תרבור, אתה זה לא כסף מרוקאי. מרוקאי מכפילים, כבוד שלוש, פרקים כבוד שמונה. תהיו מדויקים, תשארו בעדה שלכם, הכל בדיוק, לא נותנים לך איזה מינה או שמאלה. לא נותנים למשוך. אבל אני לא עומד ג'רבו, אמרתי. אתה זה ידע. טריפולי. טריפולי, בסדר. לא חייב על כל מעשה. תראו לי כשזמחת. השם עשה. תסלחו לי על השאלה, יש פה איזה מעורב אחד שנפל בגובה רואה בטעות? יש פה מעורב, אין לזה. מה אתם? מעורב, מעורב אבל. מסכם, בסוף אני פה יחיד, כן, לא בסוף. מעורב, מעורב. מעורב. איזה מרוקן אחד. בטעות. סלח לך, לי או לך? איזה מטעה. אולי תבטל את השיעור באשקלון, אני נשאר לשיעור. סלעותיי. אני לא סיפור. אני חסיפה לכם, זה היה איזה מרוקאי אחד. יש עוד 10 דקות. בחור משיבה מרוקאי. מרוקאים נוהגים לדקדק פי 3. הבחור הזה, בחור נחמד, לומד טוב הכל, אבל בר מינת לפנטז, כל דבר כפול 8. יוצא לפגישה, בחירה פגישה אצל מחורי ישיבות, ואני מגשים בחור. עושים פגישה בלובי של מלון, צורה מכובדת, צניעות, שלא יהיה איכות כמובן. אומרת לו המשודכת, הבחורה, איפה אתה איזה משפחה, נגיד הם בבית, נגיד 4 אחים, אנחנו 8.
אפשר שמונה, מה קרה? אבל שתחיל לא, מה קרה? כנראה פה יבנה. הלאה, כמה משנה מרוויח לחודש? אני מרוויח 4,000, מה שאני מרוויח 60,000 בחודש. כל דבר מכפיל כפול, יש משוגעים. כל איזה בסוף הפגישה זה נראה לי שיקור, לא רוצה להמשיך. כמה הצעות לא הולך, אז שדחן אמר, מה חסר לבחור הזה? לקח איזה בחור שמים, חסד להגיד. רוצים לעזור לו, מה הבעיה שלו? צריך את האמת, בדקנו נתונים, הבן אדם כל דבר מכפיל כפול 8. איך נחיים אחד כזה? אי אפשר לחיות אותו, זה משהו רזום. לקח אותו, אמר, תקשיב טוב. אני אמצא זה פתאום. אתה, פגישה הבאה קורה במלון רמדה. כשאתה נכנס ללובי, תמשוך אותה לסוף העולם לפינה, אני אתחבר אחרי הבילון, תשב צמוד לבילון, וכל הפגישה נמשוך לך מאחורה בחליפה. ואז תזכור, כל משיכה להוריד בכמות. הגיעו לפגישה, אומר, כמה אחים אתם בבית? ארבעה. משך, אומר, אנחנו שתיים. אתם עושים? מה אבא שלך זה, מה זה, מה זה, מה זה, זה מסכן שלך, אני אחר במשחתיים לא גובר לדבר, נתפס לא עוד אין. יש לו שירותים. מה אם השירותים אני אחזור? אותו הרצועות, אומר לו, איזה סוכה אתם בונים? הוא הולך לשירותים. אומר לו, הסוכה שלנו 700 מטר אורך. שוכה זה. ורוחב, 900. זה השולחן חוזר, רץ מהר אחרי הבילון, שומע 600-700 מטר פרט, אני מסתרים. מה, תתחיל למשוך מיד, אומרת לו, סליחה, מה הקומה של הסוכה שלכם? הוא משך, אומר לה, 20 סנטימטר. אנחנו השבוע רוצה פסח. אז אמרנו, רבי חיים צדק, 1,000 שקל עולה וויסקי, לא הגזים. אבל זה, תלמודתי, אמרנו. יש גם בעשרת אלפים. אני לא יודע שידור חימום. אבל הרב, אתה לא יכול לסוגע. יש יין עולה... עזוב, אם כל מה שאומרים בעולם, אני מוכר. יש לנו בעיה, שתי בעיות מרכזיות, יש עוד בעיות. שאלה של מוקצה, ושאלה של גזל הגוי. מה בא במוקצה? כידוע, כל דבר שלא רואה לאכילה, הוא מוקצה מחמת גופו. עולה, תכף, יאי נסך, חמץ בפסח, הוא מוקצה, מוקצה. כידוע, כלל בסיסי בלכות מוקצה, כל דבר שהיה מוקצה בכניסת שבת בבין השמשות, קיבל חותמת מוקצה לכל השבת כולה, אף שהסיבה למוקצה נעלמה, נשאר כולו חתום על מוקצה.